תודה שחזרתם אלינו. אתם יודעים, בקיץ האור שלנו נחשף לנזקי השמש, אם זה בגלל הים, בריכה, אין מה לעשות, זה עושה נזקים, אנחנו יודעים זה, לפעמים גם נזקים בלתי הפיכים. וזה בדיוק הזמן לבדוק את עצמנו, לראות את הנזקים ולשקם את האור, כי החורף תכף מגיע, וכמובן שיש לא מעט חומרים ואמצעים שאפשר לעשות בהם שימוש להשגת המטרה, אבל לא כולם ברואים לנו. אז נמצאת איתנו... איך נדע מה בריא? נמצאת איתנו כוכי לוי, בעלים של כוכי קליניקס. מה נשמע? בוקר טוב. בוקר טוב. מה שלומך? טוב שבאת לעזור לנו עם כל הבעיות של הנזקים של השמש. האור, של השמש. האור. איזה נזקים? בדיוק, איזה נזקים יש? אז ככה, האור הוא מאוד מאוד מיובש, וחסר בו לחות. עכשיו, אי אפשר היום לבוא ולשים קרם לחות ככה על אור מיובש, צריך להכין את האור לפני כן. לכן, בראש ובראשונה לגשת לקוסמטיקאית, להכין את האור ולהתאים מוצרים. אני עבדתי בעברי עם רוקחים חוקרים 4 שנים, ואחרי שהדרכנו קוסמטיקאיות ברחבי הארץ ורופאים, ובדקנו את זה, אז החלטתי לקחת את המוצרים האלו ולפתח אותם בעצמי. כשהמיוחד זה הסבון הוא מקציף, וזה אנטי-אייג'ין, לאקנה, לסבוריה, לכל סוגי האור. הוא גם מסיר איפור מהעיניים. מה שמיוחד בזה שזה ללא SLS וללא חומרים מסוכנים. היום במדיה אפשר לבוא, זה לא כמו לפני 25 שנה שעבדנו, אפשר לבוא ולראות, הנוער הצעיר חוקר את זה ורואה מה יש בפנים, והוא מכתיב לנו מה לעשות ומה לא לעשות. אז צריך לבדוק היום, ואנחנו ייצרנו חומר מקציף ללא SLS, ללא חומרים משמרים, עם חומצה הילרונית, מאוד מאוד נעים לעין. אפשר לסמוך על זה. אז איך אפשר באמת להכין את האור שלנו לקראת החורף? חוץ מללכת לקוסמטיקאית ולקנות סבון. איך אפשר להכין את האור לקראת החורף? קודם כל, חייב לעשות אבחון לאור. חייב. ואי אפשר להשתמש עם כל מיני חומרים, גם מה שנותנים לנו, צריך בהחלט לבוא לטיפול, לעבור אצל הקוסמטיקאית, לעשות סוג של דגריזין, סוג של השלת התאים המתים, ולאחר מכן האור מוכן... אבל לי אין קוסמטיקאית. מה עושים הגברים שלא הולכים לקוסמטיקאית? מה הם צריכים לעשות? היום בעידן שלנו הגברים הולכים לקוסמטיקאיות, יש קוסמטיקאים. לא, אבל אני מכיר חברים שלי ושאני לא הולכים, אין לנו קוסמטיקאית, אנחנו לא הולכים. מה, אולי באמת איזה, מה קורה לאור? אני ללכת לקוסמטיקאית, כן? אני אוכל לכוון את עדן. את עדן תכווני. ואז... מה זה שאר החומרים שם? אז אני אבין יותר. אוקיי, אז יש לנו פה דיילי הידרטור, שבעצם הוא קרם שיש בפנים, שהוא גם לאנטי-אייג'ין, גם לאור מסבוריה, אוקיי? הוא לכל סוגי האור, המרקם שלו הוא ממש קטיפתי, הוא לא נדבק לאור, יש בו גם מקדם הגנה. אז כך שהוא מאוד מאוד טוב, לאחר הסבון, למרוח את הקרם הזה. יכולים לנסות. אמא, תנסי, תבדקי את זה. זה קצת קשה עם האיפור עלינו, אבל אני ארגיש אותו. אני תמיד אומרת על כף היד, כמו כן, סבון, שהוא אחד המוצרים המדהימים. באמת נעים. נעים, נכון? רואים. רוצה לנסות? ריח טוב, תראיתי נריך, אני טוב. יש חשיבות כמה פעמים לשטוף את הפנים, מתי עשית הקרם, אני כאילו הכי לא מבין בזה. ברגע ששוטפים את הפנים, ישירות האור שלנו מתייבש, אי אפשר לשטוף את הפנים ולהישאר ככה עם האור מיובש. חייבים להחדיר לו את החומרים הנכונים. לכן ייצרנו את הסרום מטריקסיל, שיש פה ריכוז מאוד מאוד גבוה עם פפטידים ומטריקסילים. אתם תמרחו אותו על היד, זה לא חומר רגיל, זה לא סרום רגיל שאנחנו רגילים למרוח. זה סטארט-אפ, חבר'ה. רגע, אבל אולי תסבירי גם מה קורה לאור בחורף. מה, הוא יותר מתייבש, הוא יותר קשה לו? אם בקיץ יש לנו את השמש, נכון? נכון, יש פיגמנטציה בקיץ, אוקיי? נכון. וגם כל האקנה למיניהם והפיצונים, הם גם בוערים לנו ככה, גם בקיץ. בחורף האור יותר סלחן, כביכול. ולכן, אם אנחנו משתמשים חומרים שהם מאוד מאוד פעילים, אנחנו יכולים להשתמש איתם בחורף יותר מאשר בקיץ. אם אני אשתמש בקיץ, האור עוד הפעם יוכתם ויהיה לו כל מיני תופעות לוואי למיניהם. זה זמן הטיפול. זה זמן הטיפול. שיקום. מאוד חשוב לשחק עם החומרים, זאת האמת. אני מבינה את השאלה שלך, עדן, אבל מאוד חשוב לשחק, כי מי שממש יודעת להבחן את זה, זו רק קוסמטיקאית.
וזה משתנה בין החורף לקיץ. ודאי, בהחלט. לא להשתמש במוצרים של חורף למוצרים של קיץ. אפילו מוצר אחד יכול, שהוא היה לך טוב בקיץ, יכול להיות לך לא טוב בחורף, וההפך, את תרגישי ממש שהאור לא רוצה אותו, ואז לקוחות לפעמים אומרים, אוקיי, אני לא רוצה להשתמש במוצרים, לא טוב לי, לא עושה לי טוב, צריך לדעת למה הוא לא עושה לה טוב. לשחק בין הסרום לקרם. זו תורה שלמה. כן. זה לא ככה. את באה הביתה מחמחת קרם, את צריכה להבין את זה, לא כזה חלטורה, את צריכה להיכנס לזה. אני אומרת לכם את האמת, זו תורה שלמה. אי אפשר יהיה לך על המדף מלא מלא מוצרים, את לא תדעי מה נכון לך להשתמש ומה לא, ומה יעשה לך. אז כוכי, אם רוצים להתייעץ איתך, מה עושים? מתקשרים אלייך? מתקשרים אליי, נמצאת בראש העין, הקליניקה שלי, ומתייעצים. מה, כותבים באינטרנט כוכי? כוכי לוי. כוכי לוי מגיעים אלייך בראש העין. כוכי לוי קליניקס. ממש. כן, ממש. עיצוב מאמן. רגע, גנץ בא אלייך? גנץ לא? גנץ הוא שכן שלך. גנץ לא בא אליי, לא. הוא שכן. כן, הוא שכן. אבל אשתו מגיעה. כי עכשיו חורף. אשתו מגיעה. די, חבל. כוכי לוי, תודה רבה שבאת אלינו הבוקר הזה. תודה, תודה. ועכשיו אנחנו עוברים לנושא אחר. עופרי ותהילה הקימו רשת